למנצח לדוד מזמור השיר, יקום אלוהים יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו, כהנדוף עשן תנדוף, כהימס דונג מפני אש, יובדו רשעים מפני אלוהים, וצדיקים ישמחו יעלצו לפני אלוהים, ויססו בשמחה שירו לאלוהים, זמרו שמו, סולו לרוכב ערבות בישמו, ועלזו לפניו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעום קודשו, אלוהים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, אך סוררים שכנו צחיחה, אלוהים בצאתך לפני עמך, בצעדך בשמעון הסלע, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו מפני אלוהים, זה סיני מפני אלוהים, אלוהי ישראל, גשם נדבות תניף אלוהים, נחלתך ונלאה אתה חוננתה, הייתך ישב ובה, תכין בטובתך לעני אלוהים, אלוהי ייתן אומר, המבשרות צבא רב, מלכי צבאות ידודון ידודון, ונבט בית תחלק שלל, אם תשכבון בין שפתיים, כנפי יונה נחפה בכסף, וברותיה ברק רק חרוץ, בפרס שדי מלאכים בה, תשלג בצלמון, הר אלוהים הר בשן, הר גבנונים הר בשן, למה? תרצדון הרים גבנונים, ההר חמד אלוהים לשבטו, אף אדוני ישכון לנצח, רכב אלוהים ריבותיים אלפי שנען, אדוני ועם סיני בקודש, עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם, ואף סוררים נשכון, יה אלוהים, ברוך אדוני יום, יום יעמוס לנו, האל ישועתנו סלע, האל לנו אל למושעות, ולאלוהים אדוני למוות תוצאות, אך אלוהים ימחס ראש אויביו, קודקוד שיער מתהלך באשמיו, אמר אדוני מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים, למען תמחס רגליך בדם, לשון כלביך, מאויבים מנהו, ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלי מלכי וקודש, קדמו שרים אחר נוגנים, בתוך עלמות תופפות, במקהלות ברכו אלוהים, אדוני ממקור ישראל, שמה בנימין, צעיר רודם, שרי יהודה רגמתם, שרי זבולון, שרי נפתלי, ציווה אלוהיך עוזיך, עוזה אלוהים, זו פעלת לנו, מהיכליך על ירושלים, לך יובילו מלאכים שי, יער חיית קנה, עלת אבירים, בעג לעמים, מתרפס ברצך אסף, בזעמים כרבות יחפצו, יאתיו חשמנים מני מצרים, כוש תריץ ידיו לאלוהים, ממלכות הארץ שירו לאלוהים, זמרו אדוני סלע, לרוכב בשמי שמקדם, הניתן בקולו כל עוז, תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים, נורא אלוהים ממקדשך אל ישראל, הוא נותן עוז ותעצמות לעם, ברוך אלוהים.